השקט הזה לא מוצא חן. הופה, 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 היי! תשאיר איתנו את ההופה, הופה, היי! יש בארץ ישראל כנרת ומדבר קיבוץ ועיר וכפר ואז אני לוקח שיר אחד לדרך הופה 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 היי תשאיר איתנו את ההופה הופה היי דוגמה מדומדום. בעבודה לא רואים אותו. בהפסקות? איזה נוכחות! אה, דומדום? אה, דומדום, אה? מה אני אגיד לכם? הנגב זה נגב. הערבה יפהפייה. ים זה ים. אבל אין כמו הגליל, אה? אין. אה, איזה ריח, איזה ריח. אני אגיד לך איזה ריח. ריח של דגים. אני דווקא אוהב דגים. גם אני מאוד אוהב דגים, בגריל. אני תמיד חשבתי שדייג זה דבר רומנטי, עם ים ושקיעה וחכה. שב, שב, אל תסחף, תירגע, שב. באתי לפה. וגילית שזה עבודה קשה. תראה, אני אגיד לך, כל זה רעיונות, אתה יודע של מי. אל תשאלו מה שקרה, אל תשאל מונדיאן. רינה, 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 מה קרה, רינה? עוד פעם הוא היה פה. מי היה פה? כבר כמה שבועות מתרחשים דברים מאוד מוזרים בחבל, נכון כאן נכונות שלי? מוזרים? איזה מוזרים? מה כל כך מוזר? לא יודעים מה מוזר, לא יודעים מי, אבל אנחנו חושבים זה מרגל. מרגל?
ופתאום מרגל, ואז פורה לי עם ראש גרעיני. אני ידעתי, אני ידעתי. זה עניין רציני ביותר. מישהו מסתובב פה בלילות, לא ידוע למה, אבל הוא משאיר עקבות. פעם הוא השאיר במשרד, אתה זוכר כאן חודש מצאנו איזה פרפר לילה נדיר, פעם איזה קוץ דוקרני, ועכשיו הוא השאיר זר פרחים ופתק. כאן חודש פתק. וואלה, הלילה זה יקרה. הלילה זה יקרה. חבר'ה, תהיו רציניים, אני לא יודעת מה לעשות. הלילה אני בתורנות. אומוני, איזה פחד. בדיוק, בדיוק מה שהיה חסר לנו מרגלים. יגאל, מה אנחנו מגייבר? חבר'ה, זה לא צחוק. אם אנחנו לא תופסים אותו, אנחנו חוזרים לעבוד בחדר אוכל. יגאל, אולי נכין לו הלילה מערב לילי. תכינו לו מזרח לילי, תכינו לו מערב לילי, העיקר שתתפסו אותו. באמת, באמת, יגאל, ביום נעבוד, בלילה נשמור, ומתי נשען? או, סוף, סוף, אין לך תלונות, אה? אז הלילה. חבר'ה, שימו אופה. אופה. שימו אופה. אבי, שימו אופה. אופה. חניכוביץ', אופה. אבל למה רעידת אדמה? שוביץ, תשתקו. הוא יזמר אתכם להסתלט. מי היה מאמין שאני באמצע הלילה אשכם פה ואחפש מרגלים? חבר'ה, אני חייב להתעטש. שלא תעיז! חבר'ה, אני לא יכול להתעבר. לא, לא. שקט! חצי לילה, חצי לילה אנחנו שובים פה במערב, ובסוף במלך האפצ'ים הזה והורס הכל. רואי מחייך, הוא לא אשם. אתה לא יכול להצטנן, אני לא יכול להצטנן. אני רואה אותו. חרב! בואו, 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 בואו. בואו, מונדיה, מונדיה, חבר'ה, חכו לי. אתם משאירים אותי פה לבד. אני הרוס, אני הרוס. כולנו הרוסים, כולנו. כבר עברנו הלילה את כל הגליל, יגאל, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר. אתה הבטחת לנו לינה, הבטחת לנו ארוחה, בינתיים רצנו כל הלילה, מתי נאכל ארוחת בוקר? ארוחת בוקר היום נאכל בלילה. יגאל, עשינו כבר כל מה שאפשר. באמת, מה אפשר עוד לעשות? יש לנו הופעה עוד מעט, מה נגיד לילדים? שלא מופיעים? חבר'ה, עד שאנחנו הגענו עד כאן, אל תשברו לי עכשיו, יגאל. רינה צודקת. אם לא נתפוס אותו, לא נוכל להגיע להופעה. קדימה, בואו. קדימה, קדימה, אני רעב, אני מצטערים מאוד, עשינו מה שאפשר, אי אפשר לזוז מפה יותר. לא, חבר'ה, מה הבעיה? יש פה קייקים. אתם יודעים לחתור קייקים. אנחנו אלופי הנגב בקייקים. הלור, בוא. יגאל, לדחוף, קדימה. אוקיי, יאללה. בידום, נוסעים, בידום, בוא. בוא, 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 אתם נוסעים. קדימה, קדימה. חבר'ה, מה אתם עושים? אני לא מאמין.
אני לאונייה הזאת לא נכנס. אבי, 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 זה לא אונייה, זה לא יפתי, בטוח לגמרי פה. בטח בטוח, בטוח שאני אבא בזה. אבי, נוס מה, תנס למעל. אבי, בוא. תנס למעל. בוא נוח. תראה לי. נרטפתי קצת! אולי במקרה ראית איזה טיפוס מוזר מסתובב פה עם פפיון וכובע? לבן? חבר'ה, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. מה, בלע אותו אדמה? רגע, רגע, אני רוצה להבין, אז מה אתה עושה פה? אתה גר פה? חבר'ה! מוזר לי, תראו מה דומדום מצא! זה הפפיון של האיש שאנחנו מחפשים! חניך... רגע, רגע, זה אתה! אני לא מאמין. אני ידעתי את זה כל הזמן. סוף סוף מצאתי אתכם. חניכוביץ', טוב שאתה פה, תוכל לעזור לנו. רינה, את לא תאמיני. מה קרה? האיש שרדפנו אחריו כל הלילה, זה חניכוביץ'. כמעט ביטלנו את ההופעה בגללו. בגללו אני לא אכלתי שום דבר מאתמול. לא, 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 חניכוביץ', אני לא מאמינה. איך יכולת לעשות לי דבר כזה? כל הלילה אנחנו מחפש אתך, כל הגליל כבר קמנו בגללך. חניכוביץ', אתה תתבייש לך. אל תענה לי, חניכוביץ'. אני איתך גמרתי. סופית.
אתה יוצא לדרך, אולי להרים. תיזהר שלא תיקח איתך דברים מיותרים. יש חופים יפים בדרך, אולי להרים. אתה ממושך למטה, עוזרים רק השירים. כך חלום לא כבד מדי, ושמחה לא גדולה מדי, וגם שיר לא ארוך מדי. כך חלום שמחה ושיר. כך חלום לא כבד מדי, ושמחה לא גדולה מדי, וגם שיר בלב בטוח, קח איתך מה שנשאר. לא אכפת לי מה לקחת ואיך מה שאתה אוהב. מה שבאמת חשוב לי זה מה שיש לך בלב. קח חלום, קח חלום, לא כבד מדי, לא כבד מדי, בשמחה לא גדולה מדי. תודה רבה, ילדי הצפון. איזה נוף משגע. איך אפשר להיות אדיש לנוף כזה? כל כך יפה פה אצלכם. מאחורי הבמה, הרי הגולן, אגם משגע. אנחנו נמצאים, איפה? עין הדייג. נמצאים איתנו ילדים מהגליל העליון. מאיפה? מכפר סבא. גם מכפר סבא הגיעו לכל ילדים? עד לעין הדייג. חולתה, יסוד המעלה, המעלה, סניר, דן, נאות מרדכי, כפר בלום. הכל כתוב לי פה. תראה איזה ילדים נחמדים, אה, פררה? נראים לי מאוד. נראים ספורטיביים כאלה, חזקים. כנראה שהאוויר פה בריא והאוכל פה משגע. אתם רואים את הגביע העולמי? אתה רואה, אמרתי לך. אבי, אתה ראית את הגביע העולמי? סי. פררה, אתה ראית את המונדיאל. סי, סי. נהנתם? סי, סי, סי. מה יש לכם עם הסי-סי הזה? מה, אתם הפכתם להיות איטלקים פתאום? איזה הפכנו להיות איטלקים, מיגל? מנסים להגיד לך, סי הימן. להקה מקומית. זה כואב! אוי! אני יודע שזה הרגע, מפי הסוף
מימן ולהקה מקומית. כל כך הרבה פעמים אני מבקר בצפון, והמקומות היפים האלה לא נגמרים פה, הם לא נגמרים. אתה יודע, כל הפינות האלה, יגאל, המים. אין מקום בצפון שאני לא מכיר. אין מקום בצפון שאני לא מכיר. יצחק. תן לו שאלה. אתה יודע מה? מה ההבדל בין כנרת לאחולה, נראה אותך? הכנרת רטובה והאחולה יבשה. יפה! ליגה, ליגה, זאת שאלה קשה. זאת שאלה. זו לא שאלה קשה. תשאל, פרד. תשאל. אתה מדבר פה עם אנציקלופדיה מהלכת. תקשיב טוב, אבי, תקשיב טוב. מה ההבדל בין גליל תחתון לגליל עליון? אני רוצה לראות אותך. זה מסובך. תן לי שנייה לחשוב, אתה מקבל תשובה. בבקשה. גליל עליון זה למעלה, וגליל תחתון זה למטה. גאון! אני לא מאמין. אני לא מאמין. חיפיים לגאון שלי. רגע, רגע, חבר'ה. חבר'ה, אני מבין את ההתלהבות שלכם, אבל רגע, יש עוד הבדל. בגליל עליון יש קבוצת כדורסל נהדרת, ובגליל תחתון, כן, מגיע להם, ובגליל תחתון יש להקה נפלאה. אצלנו, בגליל. קבלו! שלי, איי יפה יפה, איזה בלונדינית, איזה שיער, איזה חמוד. אבי, מה? אתה עוד משחק עם בובות? אני לא משחק עם בובות. זאת בובה מאוד מיוחדת, יגאל. זאת הבובה זהבה. מה כל כך מיוחד בבובה הזאת, אבי? אמרתי לך, פררה, זאת הבובה זהבה. מהשיר המפורסם. לבובה זהבה יש שיר יפה, שכתבו אותו מרים ילן שטקליס ושמולי קראוס, הבובה זהבה. Love.
לחדר באור, לא חשים לי לילה טוב. במיטה שוכבת נורית, על ידה יושב דובון, וכדורגל ארנבת, וכולם רוצים לישון. אחלוף אותם כמה מורים, היא קוראה, אבא אבא היא קוראה, גרש החושב ילך מפריע ילד רע צחקה בובה זהבה וצחק מאוד הדוד למה לגרש החושב והרי הוא ילד טוב לה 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 צחק מאוד הדור למה לגרש החושב והרי הוא ילד טוב הבובה בובה זהבה הבובה פופו הדור הבובה בובה זהבה לא חשים לי לילה טוב צחק הבובה זהבה וצחק מאוד הדוד למה לגרש החושב והרי הוא ילד טוב עייף הבובה זהבה ועייף מאוד הדוד עצרני לחדר באור לא חשים לי לילה טוב לילה טוב לילה טוב ילדות וילדים, הייתי רוצה להזמין על הבמה את רינה מהדגים. בואי רינה, בואי רינה, כדאי לך, בואי, אני יודע שלא ישנו כל הלילה, התרוצצנו בכל הגליל, אבי ללא אכל, בקושי הספקנו להגיע להופעה. רינה חניכוביץ' סיפר לנו הכל, הוא... חניכוביץ', תגיד לה. איתו אני לא מדברת. תראי רינה, האמת היא כזאת שאני פשוט, זאת אומרת, למה שאני... רינה, הוא רוצה אותך. לא זה, העניין הוא שאני באמת למה שאני... הוא מחבב אותך. לא מחבב, אלא הסיפור... הרבה יותר מזה. רגע, חבר'ה, מה זה... ילדות וילדים, למה הוא מתכוון? תגידו לה. או, אני רוצה לשמוע יותר חזק. תשמעי. זה... עכשיו זה ברור. אני חוביץ', למה אתה לא אמרת את זה קודם? אני פשוט קצת מושפע מהדגים. מה את הכי אוהבת? ובאיזה מזל נולדת? דגים. זוכרת איפה נפגשנו בפעם הראשונה? בדגים. אז יש לי פה בשבילך מתנה. איזה דג זר. מרגש כל כך. מרגש. פשוט בא לבכות. פשוט כל כך מרגש. זה מרגש להודות לאורחים שלנו. אירית שלג. מתי סרי. הלהקה של הגליל התחתון. ולחבר הכי טוב שלנו. דום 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 ד
שיטה, אופה, אופה, אופה.